הפעמון הגדול, לחטות על הכיכר להקות של יונים, לשעת הארוחה שלהם. מחזה זה קורה גם בשעה 2 אחרי הצהריים. השעון מכה בכל שעה בשעה, אך היונים יודעות את אורחן, ובשתי שעות אלה הן יורדות אל הכיכר. בהגיעכם מצד התעלה במקום שקרם מולו, שם מצבים שני עמודי אקרנית. בראשם מריה של סן מרקו, ופסלו של סן תאודוריך. איך? סן? תאודוריך. כן. אתה נכנס לפייצתי סן מרקו, או איר בורגילו, שפירושו התככים. כי בכיכר זו היו נפגשים אצילי העם ורוקמים את מזימותיהם. מימין ניצב במלוא פירו, פלאצו דוקאלה, ארמון הדוג'ה. ארמון ורוד עם עמודים, עם קשתות לפתחים, עם כיפות ומגדלים, הכל במטרה להרשים. בחזית מתנופפים שלושה דגלים, המסמים את שיטתה של ונציה עלייה הים, קפריסין, קלטים ומוריה. המגדל הגבוה משמאל הוא מגדל הפעמונים, קמפנילה, המתנשא לגובה 99 מטר. מימין, בהמשך לארמון הדוג'ה, נמצאת הבסיליקה סן מרקו. בכיכר הגדולה משמאל היא כיכר סן מרקו המפורסמת. מקיפות אותה חנויות פאר, בתי קפה ומוזיאונים. זהו ארמון הדוג'ה. כרגע בכיכר סן מרקו. אוקיי. בזיליקת סן מרקו נבנתה ב-1063 בסגנון ביזנטי ושימשה את הדוג'ים של ונציה. נעשו בה שינויים ושיפוצים במאות הבאות והשקיעו בה כסף רב עד שכונתה צ'יאסה דה אורו, כנסיית הזהב. חמישה שערי שיש נפערים מן הבזיליקה אל הכיכר. בכניסה המרכזית בולט פסל של 14 סערד שהובא לכאן מקונסטנטינופול. זו עבודה יוונית מהמאה השלישית לפני הספירה. קישוטים של שיש, פסיפס ופסלים מפארים את החזית. אריח שיש אדום מסמן את המקום בו קרה הפיסה. גל הפעמונים, הקמפניה, מתנשא מעל הכיכר לגובה 99 מטר. אתה עולה במענית על מרומי המגדל ומשקיף ממנו על העיר. המגדל נבנה במאה הסופית, התמוטט ב-1902. איזה גדולה, עיירה קטנטנה. ממש קטנטנה, אני רואה... בעלת 300,000 תושבים. כן, 300,000? אני עושה שני צעדים, העיירה תיגמר. אני רואה כמה ש... זהו רחוב החנויות של ונציה. מוליך מכיכר סן מרקו. אין גשר אריאל. כל ניסוחית מורנה, בשפה שלמה. לא, סודיו. סופרים את זה, אבי? כן. זהו גשר אריאל של רומאו ויוליה. זוהי חומת העיר ורונה. כיכר ברה, הכיכר המרכזית והגדולה בעיר, במרכזה מזרקה מוקפת עצים, יחי דשא, ספסלי ישיבה ומספר בתי קפה.
המעוניינים יוכלו לפנות כאן אל לשכת התיירות. לשכת התיירות. לשכת התיירות, האטרקציה המרכזית בכיכר היא האמנה. האף התיאטרון שבנו הרומאים, השלם ביותר שאנו מכירים, השלישי בגודלו בעולם, בלמעלה מ-20 אלף שנה. 20 אלף מקומות אולי? מקומות ישיבה. הוא נבנה במאה הראשונה לספירה, במאה ה-16, לאחר רעידת האדמה. לאחר רעידת האדמה שפגע אדם באף התיאטרון. החליטו ראשי העיר לשקמו ולשמרו ברעות. בחודשי הקיץ משמש האף התיאטרון כבית האופרה של וורונה. מהכיכר אפשר לראות את סוללות פרסי התאורה משמשים מושבי אבן הבנויים בצורה אליפסה. אלה שיחליטו לבקר באמפיתיאטרון יבחינו כי מושבי האבן נותרו שהיו, ואילו חלק גדול משטח הזירה שבצדדיה ברזל. הם משמשים כמושבים היקרים ביותר בשל תאורה לדמת המופעים. זה רחוב מזיני, אני הולך לעבר הרחוב של הבית של ג'יפוף של ג'יליה לברונה. טסה זה ג'וליאטה. מספר 23. זה המרפסת של ג'וליה. זה נשמע על המפסת של ג'וליה. טוב יפה בוורונה. כיכר הרבה, כיכר הצמחים. זו כיכר מעורכת וגדולה להולכי רגל בלבד. הייתה הפורום הרומאי, ליבה של העיר הרומאי. בימי הביניים נבנו בה ארמונות משיש ורוד ומעונות של אצולת העיר. כיום היא כיכר עממית, פקקת חיים, עם בתי קפה וסוג סגנוני לפרות וירקות, וכיסוי ים של שמשיות צבעוניות. יונים מרחפות מעט. מבנה זה הינו מבנה דמוי פגודה משיש, מהמאה ה-16 לשעבר ביר. כאן הוכרזו פסקי הדין ונידונים נכבלו לעמודי השיש. המזרקה. כן. בקרב ישר לאחר הבאר נראית המזרקה המדונה של ורונה מ-1398. מעגלי פסל זורמים מהמזרקה והמבט מופנה לעבר בית קאסה מזנצ'י, ובו מספר בתי קפה מאוד עממים שחזיתו מותרת כולה בפרפקט. רפקות. הלאה מהמזרקה בתוך הגשר נראה עמוד, ובקצה הוא פסל אריה מכונף של מרקס הדוח מ-1523. סמל משלטונה של ונציה. לצבעים דומים נתקלנו במהלך סיורנו בערים אחרות. בהמשך בקצה הכיכר נראה את ארמון מפה, בסגנון הברוך, שישה פסלים בחזית תבבה, ולידו משמאל מגדל גרדלו. מ-1370. מגדל זה היווה בעבר את קו הגבול לגטו היהודי. מידו שני בניינים מרשימים של כל שליטי העיר ופקות של חברות. פרסקות. כיכר סיניור, כיכר האדונים האלגנטית, במרכזה פסלו של דנטה, מוקפת כולה בארמונות. נחוש יותר מאשר בכל כיכר אחרת בעיר את אווירת ימי הביניים. שימו לב לקשתות המחברות בין הארמונות.
זהו ארמון העירייה. פלאצו דל קומונה, מהמאה ה-12, מעליו מזכר עם מגדל. לארמון גרם מדרגות מונומנטלי. קשת מחברת בין ארמון זה לבין ארמון המשפט. פלאצו דל טרובאנה, ששימש תחילה כארמון המושלים, וגם לא המגדל משלו. מצודת קליג'רו, מוקפת תעלות מים משלושה עבריה, ומעבר הרביעי נושקת מימי האגם. המצודה מהמאה ה-13 ואפשר לבקר בה, נצל חומותיה ומגדליה. זו לא המצודה היחידה שבנתה משפחת סקליג'רו, שבניה היו מושלי ורונה. בהמשך הטיול נגלה ארמון נוסף במלכסיני, גם היא על גדות האגם. מפעלי הבנייה הגדולים ביותר של המשפחה הם בגלל. זהו האגם של סרמיוני. וזה ניר עסוב. וזה אורם חייך. אדומו, פלא של שיש לבן, אחת הקתדרלות היפות בעולם, השלישית בגודלה בעולם, פאר הגותיקה האיטלקית. התורה במגדלי פעמונים, צריכים מחודדים, פסלים ותגלופים. בנייתה החלה ב-1386, בהוראת ג'אן גלאצו ויסקונטי, נמשכה במאות ה-15 וה-16. החזית הושלמה בשנים 1805 עד 1809 על פי הוראותיו של נפוליאון. אולם התווך בארבעת החלקים הפנימיים מופרדים ב-52 עמודים גבוהים, 148 מטר גובה כל עמוד. גלריה ויטוריה השני במילאנו. מבחוץ הבניין אינו מרשים, נבנה בשנים 1776 עד 1778 בסגנון נאו-קלאסי. מבפנים הסיפור שלו. אז הנה אתם רואים, היה גם בן אדם כזה, זה לא רק צב נינג'ה. באגם מספר איים יהיה פוריה. כל אי יותר יפה מהשני. בכל אי ישנו ארמון. צילמתי את זה. אי מהמם, אה? מהמם ביופיו. מדהים.